אנחנו נפתור שאלה באינטגרלים פונקציות טריגונומטריות. נתונה הפונקציה הבאה, y שווה 2 סינוס x מינוס x, בתחום בין 0 ל-2 שליש פאי. הנה הסרטוט של זה. אומרים לנו, מצא את משוואת המשיק לגרף הפונקציה בראשית הצירים. הנה פה ראשית הצירים, ראשית הצירים זה 0, 0, זה נקודה 0, 0. יש משיק, בנקודה הזו רוצים שנמצא את משוואת המשיק. איך מוצאים משוואת ישר? באופן כללי אנחנו צריכים שיפוע ונקודה. ברגע שיש לנו שיפוע ונקודה, אנחנו יכולים למצוא משוואת ישר. זו נקודה יש לנו את נקודת ההשקה 0, 0, אני רק רוצה את השיפוע. שיפוע נוכל לקבל בחומר שלנו, חדווה, נוכל על ידי זה שנציב נגזרת, מה היא נותנת? נגזרת נותנת שיפוע של משיק בכל נקודה ונקודה. לכן אם אני אגזור את הפונקציה, ואני אציב בה את שיעור ה-x של הנקודה, כלומר 0, אני אקבל את שיפוע המשיק. אז בואו נגזור. y-tag שווה 2 כפול, מה הנגזרת של סינוס? קוסינוס x. מה הנגזרת פחות? נגזרת של x זה 1. זו הנגזרת. נלך ונציב בה x שווה 0, כי אנחנו רוצים את השיפוע בנקודה הזו, ב-x שווה 0. 2 כפול קוסינוס 0 מינוס 1, תעשו במחשבון, אני יודע שקוסינוס 0 זה 1, אז 2 פחות 1 זה 1. שיפוע הישר או המשיק הוא 1. מה שאני צריך לעשות עכשיו, ללכת למשוואת ישר כללית, ולהציב בה את שיעורי הנקודה והשיפוע. אז זה קל יחסית, בגלל שזה 0, שיפוע זה 1, x מינוס 0. הצבתי x 0, y 0. בסך הכל, אם נסדר, נקבל את המשוואה y שווה x. זו משוואת המשיק לפונקציה בנקודה 0, 0, הישר הזה. אומרים לנו, מצאו את שיעורי נקודת המקסימום של הפונקציה בתחום הנתון. בתחום הזה, זה שהיא מסורטטת בה. כלומר, את הנקודה הזו, נמצא את שיעור ה-x וה-y של נקודת המקסימום. אז כדי למצוא נקודת קיצון, אנחנו צריכים לקחת את הנגזרת, ויש לנו אותה כבר, ולהשוות אותה ל-0. 2 קוסינוס x מינוס 1 שווה 0. קוסינוס x, אני מעביר במהירות 1 ומחלק ב-2, קוסינוס x שווה חצי. אני אלך למחשבון ואני אעשה שיפט קוסינוס חצי, אני אקבל פתרון 1, x שווה שליש פאי, ותמיד אנחנו מוסיפים את המחזור. תכף אני אסביר לכם למה אני לא צריך את המחזור. ופתרון שני, זה 1 וזה 2, זה תמיד מה שהמחשבון נותן ומינוס מה שהמחשבון נותן. מינוס שליש פאי ועוד 2 פאי קיי. אז פה הפתרון, אנחנו מציבים קיי שווה 0, נקבל פתרון 1, שליש פאי. אם אני אציב קיי שווה 1, אני רואה שאני מתרחק. בסדר? אני מתרחק, זה כבר לא רלוונטי, כי אני יוצא מהתחום. אני לא יוצא מהתחום. בעצם אני יכול לומר לכם שזו הנקודה. שליש פאי. אין לי צורך ללכת ולחפש עוד. אבל מה אני אבדה? שגם זה נותן, אם פאי שווה, אם k שווה 0, יצא לי מינוס שליש פאי, וזה לא בתחום. אם k שווה 1, זה יוצא 2 פאי, ופה מינוס שליש פאי. זה 1 ו-2 שליש פאי. זה גם יותר רחוק. 1 ו-2 שליש זה ימינה. ולכן אני לוקח את הנקודה הקרובה על סמך הסרטוט. כדי למצוא את y, בסך הכל צריך ללכת לפונקציה, ולהציב בה את שיעור ה-x של הנקודה. y שווה 2 סינוס שליש פאי, מינוס שליש פאי. אני מציב x שווה שליש פאי. מה קיבלתי? y שווה 0.685. זה הכל. בסעיף ג' מבקשים, חשב את השטח המוגבל. בואו נראה לכם איך זה מסורטט. זה לא פייר כי זה מסומן. בסדר? בספר זה מסומן השטח הזה, הוא מקווקב. חשב את השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה, על ידי המשיק הנ"ל ועל ידי הישר המאונח לציר x ועובר דרך נקודת המקסימום, הישר הזה. למה נותנים לנו את זה? כדי לעשות חישוב שטח, אנחנו צריכים גבול ימני וגבול שמאלי. אז הגבול השמאלי הוא 0, והגבול הימני הוא שליש פאי, כי אמרו לי, הישר המאונח לציר x בנקודת המקסימום. איך אנחנו מוצאים שטח? עושים אינטגרל, כאשר הכלל, בוא נעמוד פה בתוך השטח, הכלל הוא אומר פונקציה עליונה פחות פונקציה תחתונה, כלומר המשיק פחות הפונקציה שלנו. בואו נלך, נעשה אינטגרל. אז אנחנו צריכים לעשות אינטגרל, גבול ימני שליש פאי, גבול שמאלי 0,
לפונקציה העליונה זה המשיק, פחות פונקציה תחתונה. פונקציה תחתונה זה המשוואה, הפונקציה שלנו, שני סינוס x מינוס x, רק לא לשכוח להציב פה סוגריים, כי יש פה מינוס, בסדר? זה עלול להטות אותנו. אני אעשה פה סוגריים רובעים בשביל לרשום dx. אינטגרל, בואו נסדר את זה לפני שאנחנו עושים אינטגרל, שליש פאי 0, x מינוס שני סינוס x פלוס x. פתחתי סוגריים בסך הכל, dx. וזה שווה, אין צורך, בואו נרשום פה, נמחק את זה רגע. זה x ועוד x, זה שני x. אז הנה חסכתי, dx. בואו נעשה אינטגרל, שליש פאי ו-0. מה האינטגרל של שני x? אני אעשה בצד, אני אביא רק את התשובה הזה. שני x בריבוע, חלקי 2. 2, 2 מצמצם, קיבלנו x בריבוע. מה האינטגרל של מינוס, של, אני רושום מינוס 2, של סינוס x? האינטגרל של סינוס x זה מינוס קוסינוס x. יש פה כפל. רק נעשה פה סדר, יש לי פה מינוס ומינוס, אפשר לוותר על זה, ומינוס מינוס זה פלוס. אז בואו נעשה פלוס 2 קוסינוס x. עכשיו אפשר לנו לקחת את המחשבון ולעשות הצוות. פעם נעשה שליש, נציב שליש פאי באינטגרל הזה, בביטוי הזה, כבר לא אינטגרל, ופעם נציב 0. קחו את המחשבון, תוודאו שהוא על רדיאנים, בואו נציב שליש פאי, ואני עושה את זה במהירות, זה 2.0966, מה מופיע פה? 6. ונציב 0, בביטוי הזה נקבל 2. פה זה 0, קוסינוס של 0 זה 1 וזה יוצא 2. 2.096 מינוס 2 זה 0.0966. זה הכל, שמחנו לעזור לכם להעלות שאלות על פי בקשתכם, אז בבקשה לא לשכוח לעשות לייק, כמו כן להירשם לסרטון. תודה, ביי ולהתראות.